מתקשר למשטרה, זה הכל. טוב! מתקשר למשטרה, זה הכל. אני אומרת לך שאתה עוף לי מהשכונה! לא עפה לי שום שכונה, אני מתקשר למשטרה. הלו, שלום, אני ברחוב פלורנטין, מדבר פרופסור עמיר חצרוני, סליחה, רחוב פרנקל. יש פה אישה מטורפת שעצרה את האוטו, צועקת עליי, מאיימת באלימות, העסק גם מתועד בווידאו, תשכחו בבקשה ניידת. אם אתה כזה שונא ישראל, מה אתה עושה פה? רחוב פרנקל 7 בתל אביב, שכונת פלורנטין, זה הכל. תרשמי, תקחי את האוטו שלה, את המספר של האוטו, תשכחו לי פה ניידת. מה זה פה, אני צריך לפחוד מהדבר הפסיכופתי הזה? צריך לשמור על הפה שלך, אני אומר. אני לא, אני לא שום קשר. יושבת אישה מטורפת, נרצרת את האוטו שלה, זה הכל. שלח לפה ניידת, נקודה. אני מציעה לך לטוס לי מהשכונה! אני רוצה לדעת איזה הבעל פעם הזה שמיכל נותן שהוא ידרוך בפעם שלי! אני רוצה לדעת! אז מה יש לו בעיה? הוא עזב את הארץ, והארץ לא טובה לו, שילך! אם לא טוב לו, מה הוא עזב? אני רוצה לדעת איך הכניסו אותו והוא דורך בפעם! זאת הבושה למדינת ישראל! בטח שהוא בושה! בטח שהוא בושה! אתה כלום!